זהו, אפשר להוריד את התחפושת ולחזור להיות אביחי שילה. שידע שסלחת, הצגה שלי לחודש אלול. איזו הצגה, כמה דרמה. זה פשוט מדהים. מה שמדהים בעיניי מעבר לכך שזו הצגה כל כך מרגשת, שזו הצגה, אני יושב כפוף עם הראש לרצפה, אני לא מביט על הקהל, וקהל של 200, לפעמים אפילו 300 נערים, נערות, מרוכזים איתי בכל שנייה ושנייה שקורית לדמות במהלך ההצגה. זה מלמד אותי שההצגה היא לא חייבת להיות עם כל התפאורה והאביזרים, מספיק סיפור טוב, שזה יהיה מרתק. ועם כל זה, נורא מעניין שהשנה הייתה לי רק הזמנה אחת. כשראיתי שזה המצב, אמרתי לעצמי, קבל באהבה ובהבנה את מה שיש. כי קודם כל, ברוך השם, יש. דבר שני, ככל הנראה, זו השליחות שלי להשנה, להציג פעם אחת את ההצגה הזאת. כנראה זה הדבר הכי מדויק והכי נכון לי ולעולם כולו. אוהב.